ניצל פרודקשנס. אוקיי, שלום לכולם, הגעתם לשניצל פרודקשנס, כאן רון, ואני בדייזי עוד פעם. ראיתי שאהבתם את הסדרה, אז בסדר, אין בעיה, אני אמשיך אותה. וזהו. אוקיי, אז אני בדרך לעיר צ'רנאוס, שזאת עיר די קרובה לשדה תעופה, ויש פה תחנת דלק, ואני רוצה ללכת לבדוק אותה, אז... הרבה פעמים בתחנת דלק הזאת נמצא גרזן, וגרזן כרגע משמש גם כנשק. עוד שהוא לא היה. יש זומבים, יש פה, ראיתי איזה זומבי. צריך ללכת די בשקט. אוקיי. אז כן, ראיתי שהרבה אהבו את הסדרה וביקשו עוד, אז אני מעלה עוד. ואני בקרוב גם אעשה מדריך, כי אני רואה שאנשים מתחילים לשחק ולא יודעים מה לעשות בכלל. אז אני אעשה מדריך על איך לשרוד מההתחלה בלי נשק, בלי כלום. איך אפשר להשיג נשק ומה עושים עד שמשיגים נשק. אוקיי. אוי לא! הוא עצבני? לא מצליח להבין. אני שומע אותו, אני משתגע. הנה הוא בפנים, מה? אוקיי, אני לא יכול, אני יכול לראות רק את הקטע הזה, אני לא משהו שווה. הוא מנסה לתקוף לי דרך הקיר. אני לא יודע אם לתקוף, כי אז כל הזומים יבואו אליי, או ש... משום מה הוא לא יודע, אני לא יודע מה, הוא לא... לא אכפת לו ממני. אוקיי. אפשר להיכנס לאט. אוקיי, אין פה כלום. כן, אני מצטער לעבוד ב-FPS, כמו שאמרתי, עדיין לא קיבלתי את החלקים החדשים. מה שאני אקבל זה יהיה טוב. עכשיו אני בדרך לצ'רנאוס, אנחנו נגיע לשם עוד מעט. זו עיר מאוד גדולה, יש בה את כל סוגי הבניינים. אני אעבור בבית חולים לקחת תחבושות, כי אין לי. אני אעבור גם, אני אקח... כדורים אני חושב שיש לי. לא כדורים לרוב. משככי כאבים, כי יש לי מספיק. אחר כך אני גם אבדוק את המשרדים לתחמושת ולאקדח. אני צריך אקדח, אני מקווה שהיא משתיק, כי אני לא אוהב למשוך את כל הזומים אליי, ויש זומים מאחוריי. כן, אבל אותו אפשר לאבד. אוקיי. כן, אנשים שאלו אותי מה צריך לקנות בשביל המשחק, אז צריך לקנות בסטים את ארמה 2 Combined Operations. זאת חבילה של ארמה 2 והרחבה, שזה Operation Aeroid, וזאת החבילה שאתם צריכים בשביל לשחק. אתם לא צריכים לקנות גם את ארמה 2 וגם את Combined Operations, כי ארמה 2 עצמו בא בתוך Combined Operations. אם כבר יש לכם ארמה 2 ואתם רוצים להתקין את המוד, אז תקנו ארמה 2 Operation Aeroid, הוא עולה $10 לאלה שכבר קנו ארמה 2. לאלה שלא קנו ואין להם ארמה 2, עדיף לקנות את Combined Operations. אוקיי, הנה העיר, צ'רנאוס. יש פה משרדים די קרוב, אני אלך לקחת דברים מהמשרדים. כמו שאמרתי, נעלה קודם לבית חולים, נבדוק מה יש שם. אז יש הרבה פאצ'ים בזמן האחרון, הוא עשה די הרבה באגים עם המערכת השתגרות החדשה. נוצרו הרבה באגים, בגלל זה זה כבר התיקון החמישי לגרסה הזאת. בדרך כלל לא הוציא תיקונים לגרסה, הוא פשוט היה מוציא גרסה חדשה. אבל כרגע בגלל שאי אפשר לשחק בגלל הבאגים החדשים, הוא מוציא כל הזמן תיקונים. כמעט כל 12 שעות לדעתי הוא מוציא תיקון. זה באמת משחק שעובדים עליו די הרבה. הוא אלפא ובגלל ההצלחה שלו, הוא... משקיעים עליו די הרבה. אני רואה שם בית, שאתה צריך לבזבז את הזמן ולהיכנס אליו. כן, יש שזה דבר ב-FPS. אוקיי, אז בכל מקרה, בכאלה משרדים, ששם הם משרדים, אתם יכולים לראות שם, למשרדים. אז במשרדים משתגרים, משרדים משתגרים כל מיני דברים, וזה די טוב. אפשר למצוא שם נשקים, תחמושת, אפשר למצוא שם אוכל. אני נמצא שם כל מיני חפצים כמו משקפת,
מפה, שעון, כל מיני. אף פעם לא מצאתי פה מצפן. מפה זה שימושי בגלל שלא צריך לצאת מהמשחק בשביל לבדוק איפה אתה נמצא. כי יש מפות שמפרסמים באינטרנט, ואני לא רואה איך אפשר להתחיל בלי מפה. נגיד אם אתה מתחיל במקום מסוים ואתה לא תראה פה, אני לא חושב שאפשר להתחיל ככה. אז לוקחים מפה מהאינטרנט. אוקיי. אני שומע זומבי. אני לא רוצה למשוך זומבים, מצד שני אני כמעט בטוח שאני כן אמשוך זומבים. אני פשוט אמשיך. קצת בעוד ב-FPS, אבל לא נורא. מדריך התקנה, אני גם אצלם בקרוב מדריך התקנה על המוד, כי אני רואה שהרבה לא יודעים אפילו איך להתקין אותו, שזה כן, זה לא קל להתקין את המוד הזה. עכשיו הוציאו לאנצ'ר שנקרא סיקס לאנצ'ר. לי הוא לא עובד טוב, לי הוא עשה הרבה בעיות, הוא תוקע לי את המחשב, הוא לא עובד לי, אבל הוא אמור להתקן אוטומטית ונמצא שרתים גם בלי שאתם נכנסים למשחק עצמו. ואני לא עושה את זה כי זה לא עובד לי כמו שצריך, זה תוקע לי את המחשב, ואני לא מתכוון לסדר את זה כי לדעתי זה הכי נוח לפתוח את זה דרך המשחק עצמו. אז אני אעשה את התקנה ככה, אבל כעיקרון הלאנצ'ר הזה אמור פשוט להתקין לכם את זה בלי שתעשו כלום. שיהיה לכם רק את אופרשן אירו את בסטים וזהו, יתקין לכם את זה אוטומטית. אוקיי. בואו נראה מה יש לנו פה במשרד הזה. כן, שיפט, אני רק אתן לכם שיעור קצר. המקשים פה הם יחסית מורכבים. והסיבה ש... רגע אחד. אני חושב שראיתי שמישהו הולך. אוקיי. בסדר, בוא נראה מה יש לנו פה. אוכל מצוין. אין לי אוכל, אני חייב אוכל. הייתי צריך לסגור את הדלת, לא עשיתי את זה. אוקיי. אני אקח סרדינים. שתייה חשוב מאוד. זהו. אוקיי, הדלתות פה סגורות, זה משרד טיפה יחסית מאפן, אבל בסדר. יש עוד כמה קומות. הקומה הזאת אין שום דבר? יש פה היטפק. אני לא יודע אם הם תקנו עדיין את הטמפרטורה. הטמפרטורה, הנה, שתי תחבושות מצוין. אני אפילו לא צריכה לעלות לבית חולים עכשיו. אני לא רואה מה אני צריך מהבית חולים. שתי תחבושות, קם לייט לא צריך. שתי ראונדים לריבולבר. נראה אם אני אמצא ריבולבר. לא אכפת לי איזה קדח למצוא. אני מקווה שיהיה משתיק, אבל זה לא כזה משנה לי. תחבושות. שומע עליך. יש פה סורווייבר. יש פה שחקן באזור, זה בטוח. כנראה שנפגוש שחקן. כמעט בטוח שנפגוש שחקן, אני שמעתי עליך. אם הוא לא בבניין הזה, אז הוא ליד הבניין. ואם הוא לא יראה בי, זה יהיה טוב. אוקיי. אני שמעתי אותו מצד... ימין, שמעתי שם. אז הוא לא אמור להיות באזור כאן. אוקיי, קצת מול הנשק שלי מצוין. לא צריך עוד שתייה, יש לנו מספיק. כנראה הוא תיקן את הבאג שאוכל לא ישתגר, אז לא כזה. יחסית הרבה אמו, אני אכניס כמה דברים לתיק. וכן, יש פה תיק, פותחים את התיק, בינתיים אין לי כלום. כן, אמרו לי בפרק הקודם שמי שעמד מאחורי גנב לי את התיק. עכשיו, בסדר, הוא גנב לי את התיק, אבל לא שהיה לי משהו בתיק, התיק שלי היה ריק. אז גם אם הוא גנב לי דברים מהתיק, זאת לא סיבה להרוג אותו, כי לא הפסדתי ממנו כלום. אפילו לא רציתי לבד בזה עליו כדור. זה לא שווה זה. אז עכשיו, כי כשכן, אני אשים קצת דברים בתיק, אז אם יקחו, אני כנראה אירה בהם כדי לבדוק אם יש את זה עליהם, אבל קודם לא היה לי, זאת הסיבה שלא הרגתי אותו. שומע, כל הזמן יש פה שערים נפתחים בכל מקום. לא משנה, גם אם אין שער, יש פה שערים שנפתחים. אוקיי, זהו, עכשיו זאת ההוכחה שיש פה מישהו. והוא רוצח זומבי בינתיים. עוד מעט נראה אם הוא רוצה כמה אנשים. אני מתלבט כבר עכשיו אם להוריד אותו או לא.
זה מול הנשק שלי, הוא מתאים? כן, הוא מתאים כנראה. לא, הוא לא מתאים. או שהוא כן מתאים, אין לי מושג. כי פה הוא כותב נגיד use din ואז את הנשק שלי, ושם הוא לא כתב. אז אני אקח אותו ליתר ביטחון. ויש פה עוד מול הריבולבר ש... לא צריך, אבל הוא ישמע אותי הולך פה. קרובר! יפה, עכשיו אפשר במקום האקדח הזה שאני לא צריך, לא האקדח, הפנס הזה אני לא צריך אותו בכלל. הנה, ניקח את הפנס, ניקח את הקרובר. רגע, אני שמעתי שחקנית עכשיו. כן, הוא פה קרוב. מקווה שהוא לא נוסע להוריד אותי מהחלון או משהו. אני לא רוצה למות עכשיו. אוקיי, אז זרקתי את הפנס שלי? כן, עכשיו אפשר לקחת את זה. רק מקווה שזה לא... מה, אין לי מספיק מקום? טוב, אז אני לא צריך את זה. בעצם יש לי נשק, מה אני עושה? אבל כאן, כן, אני כנראה בגלל שאין עכשיו נשק, אתה עדיין צריך דרך להגן על עצמך. אז הוא שם את הדבר הזה. אבל אני לא צריך אותו, יש לי כבר נשק מסודר. אני רק מקווה ש... רגע אחד. אני הייתי בטוח שראיתי פה מישהו עכשיו. זאת הבעיה, אתם רואים? אני לא אכפת לי מהזומבים בכלל, הזומבים לא מעניינים אותי, השחקנים פה הם... הם חושבים, זאת הבעיה. הם יכולים לבוא מאחורה ולהרוג אותי בסיבה. ורוב האנשים עושים את זה, כן, הם גם יראה עליי נשק, הוא יגיד, בסדר, נגיד לי אם יש לי יש אקדח מאפן ויש פה איזה אחד עם נשק, למה לא להוריד אותו? בגלל זה רוב הסיכויים שמה שאני אעשה זה אם אני אראה אותו, אני פשוט יוריד אותו על המקום. אני לא מתכוון לתת בכלל אפשרות להרוג אותי. אני רוצה להקשיב, אולי יש פה צעדים. אבל צריך להיזהר כי יש משם פתח. צריך לבדוק מכל כל המחומות שאני חשוף מהם, אבל... יש שם זומבים בחוץ. הנה, גם זומבים וגם שחקן. אתם רואים? זה השילוב, זה מה שקורה בדייזי. מפחדים גם מהזומבים, גם מהשחקנים, מהכל. יש פה שילוב חושים. חוץ מזה, אוזניות טובות מאוד עוזרות פה. אני... אם אתה שומע בסיראונד... זה יעזור מאוד. אני תמיד יודע מאיזה צד באים אליי. ויש לי אוזניות שהן בסדר, הן תורכות בסראונד, זה מה שחשוב. הם עלו לי איזה 300 שקל לפני שנה ומשהו. אבל אני לא ממליץ לקנות את שלי, בגלל זה אני גם לא... שלי נשברו לי, ואני שם עכשיו אוזניות שבורות עליי, כי... עד שאני אקנה אוזניות חדשות. אבל עדיין, תמיכה בסראונד. איפה הסורווייבר העצבני הזה שהוא יורה פה בכולם? יש שם משרד די גדול. אני רק ארוץ אליו, ייקח שם הכל. ויסגור את הדלת. לסגור דלת זה תמיד חשוב. אם יש דלת, כי במקרה הזה אין דלת. אוקיי. אני מקווה ש... הרבה פעמים אנשים עוקבים אחריך. עד שאתה לוקח משהו. למשל, הולכים, ואז מוצאים משהו. ואז אתה מתכופף ל... אתה מתכופף לדבר הזה, ואז שהוא קולט שאין סכנה, הוא פשוט יורה בך. כי הוא יודע שאתה לא תחזיר לו. והוא גם יכול להספיק לכוון. אוקיי, עוד נשק, עוד כדורים לנשק. כן, הנה, אתם רואים? כשאני שם על זה כתוב used in, ואז אני יודע שזה לנשק שלי. קצת מתחיל להיות רעב, אבל עדיין לא צריך. אני אישית לוקח אוכל עד שהרעב לא מעבב לי, כי האוכל ממלא עד הסוף, אז עדיף לחסוך בו. מצד שני, יכול להיות ש... טוב, זה בעיקר אם אין לך נשק. אבל אם אתה תרוץ מזומבים ויגמר לך הרעב באמצע... אוי לא. שיט. יש פה קצת הסתבכות, אני אהיה חייב לשחרר יריעה. כשאני משחרר יריעה אני מסגיר את המיקום שלי ל... למטורף הזה שיש שם. שמתחיל לראות בזומבים, אבל... אני לא יודע, לא יודע מה הוא עדיין, אבל... יש פה אוהל! טוב, עכשיו אני מקים פה מחנה. בדיוק הטיימינג המושלם להקמת מחנה. רגע אחד. מה זה שם? זומבי. אוקיי, לאג, אני לא אוהב את זה. טוב, אני חייב לשחרר יריעה עליו. או שהקרובר! הקרובר יכול להיות שקט. שיט.
שמע אותי. חייבים להצטלק פה מהר. הוא ינסה לשחזר את המיקום של העירייה ואין לו בעיה להגיע לפה. בכלל. חייב לצאת מהבניין הזה מהר. אוקיי, אני אלך למשרדים האחרים בשקט. אבל אני לא אוהב להסתובב פה באזור שיש בן אדם עם נשק. אני מקווה שיש לו נשק טוב, כי אם יש לו נשק טוב, הסיכויים שיהרוג אותי יותר קטנים, כי אין לו למה להרוג אותי, אין לו סיבה. אם יש לו נשק יותר טוב משלי, אבל אם יש לו סתם איזה אקדח, הוא ייקח לי את הנשק. הוא רואה שוטגן הוא ישר, ירוץ ייקח אותו. בשביל לקחת אותו צריך להרוג אותי. שאני מקווה שלא יקרה, כי כל הבעיה פה זה שזה לא מי יותר חזק למי יותר רפלקסים. זה טקטיקה. אם אני נגיד אסתכל מדי פעם מאחורי, אז לא יוכלו לרוץ עליי ולהרוג אותי על המקום. בינתיים רק זומבים, שום שורד. יכול להיות שהוא ברח. שהוא יתרחק מכאן. והאפשרות הפחות טובה זה שמסתובב עכשיו במשרדים ואני אפגוש אותו פנים מול פנים. ויש אנשים ש... יש להם רפלקסים כאלה שפשוט על השנייה שהם רואים שהם רוצחים אותו בלי לחשוב. שזה לא כל כך מתאים למשחק הזה, אבל מצד שני זה יכול לעזור. ומצאתי גפרורים. בעצם גפרורים מדיקים את המש, כן? זה ברור, אבל... מה שהם באמת עושים זה... בכלל, הם מרימים אוכל. אם אני אמצא פרה או משהו, אני יכול להרוג אותה, לקחת לה את הבשר, ואז למלות את הדם שלי בחזרה, וזה משהו שאני חייב לעשות כי... אני משחק פה לבד כרגע. וכשמשחקים לבד אי אפשר להשתמש בשקיות דם בשביל להעביר דם. אז הדם מתמלא רק עם אוכל, שזה לא ריאליסטי, הם כל כך רצו לעשות את זה ריאליסטי, והארדקור, זה לא ריאליסטי שאני צריך... זה לא גרשתי שכשאני אוכל, הדם יתמלא לי ישר. אוקיי, סכין. אוקיי, יש לי הכל, כל מה שאני צריך בשביל לרצוח פרה ולהשיג בשר. עכשיו אני רק צריך גרזן בשביל לקחת עץ. אני כאילו משחק במיינקראפט עכשיו. צריך לאסוף עוד סורסים ולהכין אוכל ולהרוג פרות. יש פה לא הרבה כלום האמת היא, למה נכנסתי לפה בכלל? או, האמו, יש לי יותר מדי אמו, אבל אני תמיד כמה שיותר אמו יותר טוב. בינתיים גם שאין לי אקדח אני יכול לאחסן תחבושות אצלי חופשי, וגם יש לי מספיק מקום באינוונטורי. אבל אחר כך אני אתחיל להעביר לתיק, יש לי תיק די קטן, צריך להחליף תיק. על השני שאני אצא תיק יותר גדול אני אחליף. אוקיי, אמו לריבולבר כנראה? כן, אמו לריבולבר וסטיל בולט. הקרוסבו פה... לפעמים, אני לא, אף פעם לא הריתי עם קרוסבו, אבל אמרו לי שהוא גרוע. אמרו לי שהוא לא מדויק ושהוא... לא שווה את זה. אבל הוא שקט. הוא שקט, יש לו אפס רעש, לפי מה שאני זוכר. שזה גם דבר טוב וגם דבר רע. כי בדרך כלל נשקים השקטים פה אין לו משהו. ואקדח עם השתיק הוא מצוין. אקדח משתיק, בגלל זה אני גם רוצה אקדח משתיק. זה בשביל, למשל, כמו שאני הריתי פה עכשיו עם שוטגן, הוא היה יכול לסמן אותי בשנייה, ואם הייתי יורה עם נשק כזה חלש, היה לו מאוד קשה להבין איפה אני, אם הוא בכלל היה מבין איפה אני. יכול להיות שבכלל לא היה שומע את הרעש הזה. אני גם לא יודע איפה הוא, צריך... כנראה כבר לא פה. לא יודע, הוא שקט מדי. הוא לא הסתבך עם זובין כל הזמן הזה. זה מה שאני הבנתי. אוקיי, להמשיך למשרדים הבאים. אני לא זוכר באיזה משרד הייתי בשורה הזאת, נראה לי שהייתי בראשון. צריך ללכת לאלה ששם. רגע, אני הייתי בזה? אני לא זוכר אם הייתי בזה או לא. או שהייתי בזה ששם. כן, אני כנראה הייתי בזה שפה. ואני הולך לזה שפה עכשיו. כן, המשחק הזה לוקח זמן, לוקח סבלנות. אבל כן, זה... הוא מאוד כיף. נותן את התחושה של... של עולם שמלא בזומבים ובאנשים שרוצים לשרוד. על הגג הזה של הבית חולים בדרך כלל יש קופסה עם תרופות והכל. לשם... אם אנחנו כמה אנשים, אנחנו בדרך כלל רצים ועולים לשם, ממלאים אחד לשני חיים, לוקחים כמה שקיות דם ורצים.
עכשיו רוב הפעמים השחקנים נמצאים באזור הזה, בשרת הזה לא כל כך. כי אני לא ראיתי פה אף אחד חוץ מעט זה שברח, אבל... או שיכול להיות שהם פה, אתה אף פעם לא יכול לדעת אם הם פה או לא. ויש פה מלא קרובה, שימו לב איזה ספאון הוא עשה להם. פעם לא היה, לא יודע, נשק היה פה מאוד נדיר, ומה זה? אוקיי, יש בשנים היטפק, לא צריך. זה תיק כמו שלי, בגלל זה אני לא הולך לגעת בו. צריך תיק גדול, אליס פקורה. אוקיי, שעון. בואו נראה מה השעה בסדר, אני גם, כשנכנסתי לפה. רגע, מה? מה זאת אומרת, אני לא יכול להחסן בעניין? יש פה, משהו מוזר קרה פה עכשיו. כל זה, לא יודע, מה שקורה פה. שיהיה. או, פנס! יש! פעם פנס היה נדיר, היית מוצא אותו ואז אי אפשר היה, לא היית יודע מה עושים איתו. לשחק בלילה פה זה כמעט בלתי אפשרי. צילמתי סרטון קצר שאני משחק בלילה, אבל הוא לא צולם. זה היה עוד לפני שהתחלתי את הסדרה עצמה. ויש לנו סרטון של קופ, שהוא דווקא די נחמד, שעשינו פה באזור הזה. עשינו פולוט באזור הזה, אבל לא יודע, לא עולה בינתיים. נראה מתי הוא יעלה. אוקיי, נראה לי שזזנו מפה, אני אלך ל... לא יודע. לא יודע מה, לאיפה ללכת עכשיו. אני רוצה אקדח, אוקיי? אני שם לעצמי מטרה, אקדח. עכשיו, יש סיכויים גבוהים שבאחד מהמשרדים האלה אני אמצא אקדח, אז אני ארוץ ללאו בינתיים. אני ארוץ ל... משרד הזה שם, אני מקווה שאין אף זומבי באזור ואני מסכן את עצמי כשאני רץ פה באמצע. באמצע העולם. מה? הנה, זהו. המוות הראשון שלי, תוך כדי צילום. כן, זה חתיכת סיכון. הוא יורה בי רק כדי לוודא שאני מת, וזהו. רק ששימו לב כמה זמן לקח לו להרוג אותי, כי לא מתים על השנייה. למשל, יש הרבה מאוד אנשים שהם... אפשר להסביר את זה. יש הרבה מאוד אנשים שפשוט יורים במישהו, רואים אותו נשכב, באים, לוקחים לו את הדברים. עכשיו, המישהו הזה סתם מתעלף. ואז שהוא קם, הוא ישר מתחיל להוריד אותו. והרבה פעמים אני ראיתי סרטונים כאלה, או שראיתי זה במשחק, שמישהו יורה במישהו, או מישהו זה נשכב, מתחיל לקחת לו את הדברים ומקבל כדור לרגליים, נופל ומקבל הדשוט. זה כאילו, כן, ראיתי את זה, זה... בגלל זה טוב מה שהוא עשה. אוקיי, יאללה, אז תודה שהייתם איתנו שצפות.